הוא הציע לי לקפוץ, אבל מחשבה... בני, סתכל, בני! בני! הורידה ממני את החשי. אבל זה כיף להסתכל על הנוף. שלום! צלמתם, תפסתם, הכל בסדר? תכף אני נופל בנפילה חופשית עליכם. יאללה. זה כנראה לא יקרה, אבל אם יחליקו לך הרגליים אתה תמרח על הקיר. יפה, בני עושה את זה בזריזות כדי שגם הכחולים יוכלו. אבל את... כי אתה נפלת הצידה, ואני... קפוץ! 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 זה הכי כיף, אבל היא עוד שחררת לי. אני בני, לא רגילה לקצב כזה, בני. לקרוא אתה יכול לנקות את החלונות של הבניין. מה אני יכול? לנקות את החלונות של הבניין. בני, עזוב אותך מכל ה-BSRM, כל הזה. לך תפתח. איך קוראים להם? החלונות הגבוהים. כן. לך תנקה את הבניין. יפה, אתה לא מתרסק. הנה מיטל. טוב, שחרר את עצמך ו...